אז מה קורה סוף סופים? כאן סוף סוף גיים, והיום אנחנו במשחק חדש ברובלוקס שגיליתי, שזה בעצם שאתה קשת נחמד, אתה בעצם מגדל דרקון. קטע שנתקע לי הזה של הסיבוב מסך ואני לא מצליח לסובב אותו, אז אני צריך לנסות ואני אחזור אליכם מיד שאני אצליח. אמרתי שאני אחזור אליכם מיד שאני אצליח. חבר'ה, אני לא הצלחתי, אבל הקטנתי את המסך, וסבבה. נעזור לך. ויופי, עכשיו יש לנו 280. זה לא מספיק כדי לקנות את זה ברובקס. יש פה ביצה ברובקס. פה הכל ברובקס? לא, פה זה משימות שיכולות להעלות אותי. אז ננסה להרוס את זה של 10, שאני אמור להרוס מהר. עכשיו בוא נראה. אז כל פה של 10, אין פה משהו. או, 50, זה כבר יותר סבבה. נהרוס את זה של 50 חבר'ה. אז יופי חבר'ה. כמה זה? ממש לא. מה זה? יאללה ננסה. ממש לא. אני כבר מתחיל להיות לא כזה נוב, כמו שאתם רואים. טוב, בוא נראה, עכשיו אני יכול לשדרג את זה. טוב, אני כמעט, כמו שאתם רואים, אני כמעט יכול לקנות לי ביצת דרקון. הנה חבר'ה, אני יכול לקנות לי ביצת דרקון. חבר'ה, תראו. איפה הביצה שלי? מה זה? טוב, אני לגמרי יכול לשדרג אותי. טוב, אני אשדרג מזה אחד, עוד אחד מזה. אוקיי, סבבה. עכשיו אני מוריד 12 ולא 10. עכשיו את זה אני כאילו מוריד במכה. יופי חבר'ה, השתדרגנו. נוריד את זה. יאללה חבר'ה, נוריד את זה. ומורידים את זה. יאללה, אני יכול לקנות עוד ביצה לפי דעתי.
הנה. אוקיי, אני צריך להרוס 30 כאלה כדי שהביצה תבקע. אוקיי חבר'ה, אני די בטוח שזה יהיה קל, כי אני מוריד 12. בוא נהרוס. טוב, אז חבר'ה, אגב, אני רוצה ממש לאכול משהו, וגם אני רוצה לסיים את הסרטון, אז נעשה את הפינה. דרך אגב, אתם יכולים גם לרשום לי בתגובות שאלות, לשאול את טיפ אותי, וגם אותם אני יכול לשאול. אז שאלה היום זה טיפ אותי. אתה אוהב רובלוקס? זה מאוד תלוי איזה משחקים. כאילו המשחק של הסוניק, אני מאוד אוהב. אוקיי, אז זה היה השאלה היום של היפותי הזה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.